ברקוביץ', רביבו, מהסיבוב, עכשיו הביתה מהחזור. חיים רביבו יודע לעשות את זה, אתה יכול להמר על שער, שהוא נמצא בתוך הרחבה ועושה את מה שהוא יודע לעשות. יפה, אחרי. חיים רביבו, פעם שנייה, 4-1 לחיפה. עכשיו רביבו יורד. לא יאומן. חיים רביבו עושה את השערים שלו, אחד יותר יפה מן השני. הוא איזשהו מחפיץ מעל סגי שטראוס שיצא מן השער. אנחנו מוחאים כפיים לחיים רביבו.